מה שאני אוהב במקצוע שלנו, בעיסוק שלנו, הוא החיפוש הבלתי פוסק אחר תשובות לשאלות שנראות לנו חשובות. וזה חיפוש שמתחיל מחדש כל בוקר. אם תנסה לחקור בעיה גדולה וחשובה, מן הסתם גם קשה לפתרון, יכול להיות שתיכשל, אבל אם תצליח, התרומה שלך תהיה גדולה מאוד, כגודל השאלה. AT הייתה באמת שאלה גדולה וחשובה, זה קיצור של שם ארוך, אטקסיה טלנגקטסיה, היא מחלה נדירה, כמו מרבית המחלות התורשתיות, מחלה קשה ביותר, ובינתיים לצערנו גם חשוכת מרפא, היא פוגעת במערכת העצבים, במערכת החיסון, גורמת לנטיית יתר לסרטן ולרגישות קיצונית לקרינה מייננת. המנחה שלי בעבודת המאסטר, הפרופסור מימון כהן, זכרו לברכה, התעניין במחלה הזאת וידע שאני מחפש נושא לדוקטורט, והציע לי להצטרף אליו לנסיעה למשפחה שגרה בדרום הארץ, במושב קטן, מסוג הנסיעות שגנטיקאים עושים אל בתיהן של משפחות שבהן התגלתה מחלה תורשתית, והמשפחה בעצם לא כל כך שיתפה פעולה ולא רצתה להיענות לבקשתנו, למשל לספר לנו האם יש באמת ילדים חולים במשפחה. בדרכנו החוצה שמנו לב שבאחד מחדרי הבית נמצאים שני ילדים שהתרשמתי מרחוק שהמראה שלהם שונה מאשר המראה של ילדים בריאים, וכאשר באמת התקרבנו אליהם ראינו שהם חולים במחלה. זו הייתה הפעם הראשונה שראיתי ילדים חולים במחלה הזאת, והמפגש המאוד לא פשוט עם ילדים שחולים במחלה רב-מערכתית, שאכן באמת ניכרת בהם פגיעה נוירולוגית ופגיעות נוספות, גרם לי להחליט שממש באותו יום שזה יהיה נושא הדוקטורט שלי. אני חושב שהתקדמנו מאז בחקר המחלה, זיהינו את הגן שפגוע בה באותם חולים, כאן במעבדה שלנו באוניברסיטת תל אביב, ומכאן כמובן הייתה קצרה הדרך לזיהוי החלבון שמקודד על ידי אותו הגן, וחקר תפקידיו של אותו חלבון בתא החי, והייתה לנו, אני חושב, תרומה חשובה הבנת תפקידיו של אותו חלבון. כאשר הסתכלתי על הילדים האלה, היה ברור שהבנת המחלה הזאת תתרום בוודאי, מעבר להבנת המחלה עצמה, גם להבנה של מחלות נוספות. ולכן אולי בעצם אפילו אם היה רק חולה אחד ויחיד במחלה הזאת בכל העולם, די היה בזה כדי להגיד לנו, הנה יש כאן בעיה רפואית, מרכזית, חשובה, למרות נדירותה של המחלה, והמחקר שלה יהיו לו השלכות בתחומים רבים ברפואה.